יאללה. טוב, אחר צהריים טובים, ערב טוב, אני לא יודע מה השעה. חשוך כאן. אני באמת שמח ומתרגש להופיע כאן. תכף זה ייסגר, אז ישמעו אותי טוב יותר, כי יש לי שאלה קשה אליכם. אני יותר מאשר באתי לדבר, באתי גם לשמוע. אז אני לא יודע איך זה ילך. כך, אקר מחכן בדלישן הדני, כמה נשא אחר כפהמי לי. ארבעה, הנה, ארבעה, בסדר? חמישה, יפה. אז אני גם אביא. אז בוא נשאל ככה, כמה אנשים כאן קשורים, נקרא לזה ביולוגית, לא חייבים להיות העולים עצמם, יכולים להיות הצאצאים, כמה קשורים לכורדיסטן? הנה, יש כבר יותר, יופי, יופי. אוקיי? אז שימו לב. עכשיו, השאלה הבאה צריכה להיות, לא חייב להרים ידיים, אבל אני יודע שזה בסדר יורד. כמה אנשים מבינים, ראינו, ואם הייתי שואל כמה אנשים משתמשים בלשון הארמית, אפשר שהיינו מוצאים מעטים. בסדר? הנה, יש פה כמה אמיצים. אני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה למחשבה. בדרך כלל שואלים את הצעירים של היום כדי לעסוק בסוגיות של זהות, מה אתה יותר, יהודי או ישראלי? ויש ספקטרום רחב של תשובות, לא ניכנס לזה כרגע. ואני שואל אתכם, יוצא כורדיסטן, תכף גם נתקן את הביטוי הזה, זה לא הכי מדויק. יהודים יוצאי כורדיסטן. יהודים, אני תכף עוד אוסיף עוד רכיב, ברשותכם. תודה. אילו הייתי שואל אתכם, איך אתם משלבים את הזהות האתנית שלכם במשולש הזה, שנקרא יהודי, ישראלי ויוצא כורדיסטן? לא, יש עוד אחד, ציוני. ציוני. ציונית בהגדרתי. אז אני שמח על התוספת. בסדר? גם אני. אני חושב שאין קורדי שלא היה ציוני, זה נהדר, אני שמח לשמוע. במילים אחרות, מה שאני רוצה לומר, ממעט הניסיון שלי, כן? ממעט הניסיון שלי, אנשים לא ימהרו להניח את הזהות האתנית שלהם בחזית. בסדר? זה היה בעבר. זו שאלה. עכשיו אני רוצה לשתף אתכם בחוויה שלי, כי אני הולך לשם. אני אגב לא מופיע כאן כמרצה, תחום הדעת שלי הוא מחשבת חז"ל. יושב פה אחד שהוא לא יודע שהוא גם המורה שלי, אז פרופסור שרביט. לא, אני לא למדתי מפיך, למדתי מהספרים שלך. היום עסקתי באחד מהם. אז אני לא שם. אני בא הנה כפעיל חברתי. משום ש... בבקשה, שלום ורדה, הנה. אם ורדה הגיע, אפשר להתחיל. לאט לאט. מהו המרכיב, או אחד המרכיבים המרכזיים והעיקריים בזהותו של אדם? לשונו. בעבר לא קראו לנו יהודים, קראו לנו העברים. קיבלנו מעבר הנער, אבל על שם זה קראו ללשון שלנו, הלשון העברית. בשיחה שהייתה לי לפני, בסמוך לערב החג, עם פרופסור חזי מוצפי, בסדר? גם הוא בלשן, גם הוא עוסק בלשונות שמיות. ניסיתי לעניין אותו באיזושהי פעולה שקשורה לאביב, והוא לא היה, לא היה זמין. הוא אמר לי כך, אתם לא קורדים. אמרתי לו, בוא תספר לנו מי אנחנו. והוא תיקן אותי, אמר לי, אתם ארמיים יוצאי כורדיסטן. וזה שיחק לידיי. ערב פסח, איך מתחיל סיפור האגדה?
ארמי עובד אבי וירד מצרימה והיה גורשם. יש לנו תעודה יותר חזקה מזה, שבעצם כל המוצא של העם היהודי הוא ארמי. עכשיו, יש איזשהו היפוך, ואני עכשיו מדבר שוב כדור שני. הדור השני עשה מהפך אדיר. הוא כבר לא אותם הורים, הוריי, בסדר? הוריי עלו, דיברנו על ציונות, הם לא עלו לישראל. עלו לירושלים. מריבות הלכו שם, הגיעו לירושלים, קיבלו פחון מדהים במעברת אלפיות. קנו חמור, עשו הובלות. ככה התחילו את ה... אני 51. כן. חורף 50-51, רוב העלייה הייתה. אבי היה תפסן, אמי עקרת בית, שניהם אנלפביטים. בסדר? הייתי צריך לעשות כברת דרך. ארוכה, שמימית. כדי שאני אוכל להחזיק את המיקרופון כאן ולדבר בפניכם. אבל זה לא הקטע הזה. זה לא רק כמה טרחת כדי קצת להתקדם ולהשתלב בחברה, אלא הדור השני, ואני מדבר לא בשמי, בשם חבריי, הפך להיות שחקן חברתי מוביל. זה לא עוד בחיינות, זה לקחת אחריות חברתית ולהוביל. זה דור שני, אם אתם שואלים אותי, של כל הקהילות. על אחת כמה וכמה של יוצאי כורדיסטן. מדוע? מפני שהם באו, אין מה לעשות, חלקים גדולים מהם באו מסוג של דלות תרבותית. כדי ללכת לבית ספר, היית צריך לעבור לבגדד. כדי לרכוש השכלה רבנית, היית צריך לעבור לבגדד. מדהים. תודה. תודה. טוב, יש כאן מחלוקת על מה שאני אומר, והיא אומרת שהיה שם בית ספר לרבנות. אני מקבל את התיקון, אל תצטערי, תודה. יש גם נדבחים. אני מספר, שוב, אני מדבר מהחוויה שלי. בסדר? אני מדבר מהחוויה שלי. בסדר? ואחר כך תבדקי את זה בכתובים, תראי אם התמונה שאת מציגה, היא משקפת את הכלל. בסדר, אז שלך. אז יש כאן שני סיפורים. טוב, לא, רגע, אני מבקש. ביקשתי הערה קצרה. בסדר? די. אני מאוד שמח לשמוע. אני הולך לדבר על זה. מה אני רוצה לגבר... אולי תתן לי להשלים וזה דחוף? יש אנשים נפלאים. יש אנשים נפלאים, מנהיגים. בסדר? דוקטור שמעון החיון מנה כמה דוגמאות. בסדר? אני מדבר על דרך הכלל, ואני לא הולך כרגע להציג תמונה מדעית. אני מדבר איתכם מהחוויה שלי כבן הדור השני, ואני בעצם רוצה לשתף אתכם מה מניע אותי כדי לעשות את מה שאני עושה. מפני שמה שמניע אותי זה ניסיון לתקן. עכשיו כך, אני באמת לא עוסק בעבר של יהודי כורדיסטן. מה שמעסיק אותי זה העתיד של החברה הישראלית. והעתיד של החברה הישראלית הוא תלוי במידה רבה בשמירה על נכסי תרבות יהודיים. ואחד מנכסי התרבות היהודיים, אולי הבולטים ביותר, זה הלשון הארמית. זה לא כדי לעשות חסד עם יוצאי כורדיסטן. הם כנראה לא צריכים את זה. זה כדי לשמר נכס תרבותי של העם היהודי לדורותיו. מאז ארמיה עובד אבי, יש מחלוקת מי הוא,
כן? ועד לדורות הבאים. יפה. כפי שראינו מהסקר באמת המצחיק הזה שעשיתי כאן, יש מעט מאוד אנשים שעדיין משתמשים בלשון הזאת. הטבע עושה את שלו, הם פונים לעולמם. אם אנחנו לא, וזו המטרה של השיחה שלי איתכם, נצלצל בפעמון ונתארגן כדי לשמר את הנכס התרבותי הזה לטובת עם ישראל כולו. זה יובד. 5, 10, 20 שנה אולי, לכל היותר. זה יובד. עכשיו, החוויה שלי אומרת כך, כאשר אני ניגשתי, אני בוגר החוג למחשבת ישראל והחוג לתלמוד ולמדרש. אני זוכר כשהתחלתי את לימודיי ופתחתי גמרא, בעצם ראיתי את עצמי שם. אני משער, לא בדקתי את זה, שמשהו כמו 70-80% של הלשונות הארמיות המדוברות מצויות כבר במקורות הללו. זה נכון שיש ניבים שונים, יש פה מומחים, אני לא אתווכח איתם, אני לא רוצה להכניס את עצמי לגובה הראיות הזה, אבל יש המון, זה קשור מאוד. זה קשור מאוד. אז זו נקודה אחת, ואני רוצה לספר לכם, אני רואה כאן שותפים אפשריים, שאני בפסח האחרון קיבלתי על עצמי להירתם למשימה הזאת. אני כמובן צריך שותפים, אנשים שיסייעו, אנשים שיקחו קצת אחריות עם העניין הזה, אז אני עוד לא יודע, אין לי תוכנית אופרטיבית, אבל זה בוער בעצמותיי. זהו, זו נקודה אחת. מרכיב נוסף, נגיד בזהות שלנו, של בני הדור השני, שכבר, כפי שאמרנו, לא מדברים, אז כן, אז יש לבוש, אנחנו רובנו, כולנו לובשים לבוש מערבי. זה כנראה הלך. אנחנו מחכים מדי פעם לחגים או ל... הלך, נכון? ריקוד נשאר, תכף נדבר. מוזיקה נשארה במגבלות, תכף נדבר. אבל אני רוצה לדבר על החג שלנו. החג הסרני, נכון, נכון. תכף, אני עוד אני לא בטוח שאני אצליח למנות את הכל. הנה יוסי נכנס, רק דיברנו ריקוד, תראו איזה עיתוי. אני רוצה לדבר על חג הסרני. ושוב, אני לא רוצה להיכנס כאן לוויכוחים, אני מתאר את זה בצורה סכמטית. בימים שהייתי עוד ילד, החליט מי שהחליט להעביר את חג האביב של הארמים יוצא קורדיסטן לסתיו. שמעתם כדבר הזה? אתם מכירים חד גדיה, אז המרוקנים מאשימים את הפולנים, אנחנו מאשימים את המרוקנים. קורדים אוהבים שלום. יפה. אני מקבל על עצמי שמי שהחליט, היו לו סיבות מצוינות להחליט. אני מדבר מקרב ההנהגה של יוצאי קורדיסטן באותה העת. אני מדבר על שנות ה-70. אוקיי? אחת הדמויות היותר ידועות זה היה חבר הכנסת חביב שמעוני. בבקשה? יפה. הרדה? אוקיי. לא יודע. תודה. אז אני לא הולך להתקוטט על לשעבר. אני רוצה, אותי מעניין ההווה והעתיד, אוקיי? את השנה האחרונה, מהפסח שעבר עד לפסח הזה, השקעתי, אני באופן אישי, קמפיין של איש אחד, שאני לא בא להחמיא לעצמי. אני מדבר מתוך כאב. שנה שלמה השקעתי בניסיונות להחדיר לתודעה של יוצאי
קורדיסטן, שחג האביב חוגגים באביב. כמה מפתיע. עכשיו יש הרבה... חמש דקות, מצוין. יש פה הרבה... יש חופשי כיפות, הקורדים גם מאמינים, אז הייתה גם הרבה סייעתא דשמיא. מפני שקרה, היה איזשהו תהליך גדול, שהובילו עם מימון של קרן אביחי, והתקשרו אליי לפני שנה, אמרו, קיבלנו תאריך, קיבלנו תקציב, מה עושים? אמרתי, עם סערני, אמרו, מתי? אמרתי, באביב. אז לא ממש תכננתי והשקעתי את זה, אבל השפעתי עליהם בתודעה לעשות את זה באביב. בסדר? פתאום גיליתי שהסערני גם מקיימים אותה גם בלעדיי בכל מיני מקומות, ובעבודת פייסבוק חזקה, ומה לעשות היום, זו הפלטפורמה, תחנתי, אנשים אמרו לי, אתה מטורף. כן, את כל מי שהייתי בקשר שסערני עושים באביב. אני רוצה להאמין שהפסח האחרון הוא פסח היסטורי, שבו הסערני חזרה לאביב. זה לא... בסדר? טוב, יש כל מיני... אני שמעתי מיונה מורדכי, הוא האורים והתומים שלנו בנושא הזה, אז הוא אמר שזה קשור גם לסייר, וכמו נגיד בערבית סייר, או משהו שמוביל אותך. טיול. טיול. אז זה מוביל אותך לטבע, בסדר? עכשיו... עכשיו ככה, תראו, חבל שנגמר הזמן, הייתי רוצה לטפל בכמה דברים, ואני רוצה לספר לכם עוד משהו, כי אני שוב בא הנה לחולל שינוי חברתי לטובת העם היהודי בכללותו. שני סיפורים קטנים. אחד, לפני, לא יודע, עשור או יותר, אני לא זוכר, כיבדו אותי, הנחיתי ערב גדול, כיבדו אותי לשבת ליד הנשיא נבון. באמת כבוד גדול, איש ששקולות, ואמרתי, בוא תנצל את שעת הכושר הזאת ותנסה להוציא משהו. הרי הוא הכניס לתקנה של משרד החינוך, הוא היה גם פעם שר חינוך, נכון? כן. הכניסו בזמנו את תרבות הלדינו ואת תרבות היידיש. אמרתי לו, כבוד הנשיא, תרבות היידיש ליוצא מערב. בסדר? תרבות הלדינו ליוצא ספרד. יש לנו נכס תרבותי, הלשון הארמית המדוברת, שהוא שייך לכל עם ישראל. אומר לי, נכון, זה מדהים. תראו, אתה חושב שאתה יכול לעזור לי להכניס את זה גם כן לתקנה? אמר לי, חבל לך על הזמן. זה סיפור אחד. סיפור נוסף, שוחחתי גם כן לפני החג עם פרופסור יונה צבר. הוא נחשב באמת המוביל, הארצי, נקרא לזה. המומחה, לדעתי, מספר אחת ללשון הארמית-קורדית. ואמרתי לו, תשמע, יש לי תוכנית לנסות קצת לתרום גם לשיקום השפה וגם להנחלתה לכל עם ישראל. הדבר הראשון, תיעוד לפני שאנשים ייעלמו. אמר לי, אין לך סיכוי. עכשיו אני אומר לכם ככה, כן? הפסילה הזאת, גם של הנשיא, אגב, לא רק הם, אני נותן לכם שתי דוגמאות ידועות. הפסילה הזו היא הדלק של פעילים חברתיים. בסדר? זה מה שממלא אותי ברוח השם, כדי לעשות בעזרתו את המפעל הגדול הזה. וכל מה שאני רוצה לבקש מכם, אתם תשמעו בקרוב, אנא התגייסו לשורותינו. אני לא אוכל עכשיו להרחיב, אבל כמובן הדבר הראשון שצריך לעשות זה לצאת לאיזשהו מפעל של תיעוד, אנחנו חיים בדור הווידאו. הדבר הבא, כל הסיפור של פיוט, היום יש גל אדיר של החברה הישראלית עם הפיוט, הפיוטים ויש, של יוצאי קורדיסטן נזנחו, יש מעט מאוד שטופלו. שוב, בערב החג קיבלתי לידיי ספר של הרב שמואל ברוך. ספר פיוטים מדהים, שנקרא טעמי המצוות,
כולו כתוב עברית ארמית, עברית ארמית מודרנית שלנו, כן? למה שאנשים לא ידעו על זה? למה לא לשתף אותם בפנינים האלו? אוקיי? והדבר האחרון שאני רוצה לומר, אתה לא יודע כמה הכנת לי את הרקע בדברים שאמרת על הארמית. אז אני רוצה לומר ככה. אתם אנשי אקדמיה, אתם שם, אנחנו צריכים את הגב שלכם. זה אחד. וזה לא מספיק להתלונן, צריך לעבוד. בדבר השני, אני, עם כל הכבוד לאקדמיה, אני בא משם, האקדמיה נוגעת יחסית בחוג מצומצם של אנשים. אני מאמין במהפכות אזרחיות, וצריך לצאת, איך אומרים, פוקחה זה? תצא לעם, בסדר? אז זהו, אני באמת מודה לכם על הסבלנות, הצטרפו אלינו. תודה. תודה רבה לך. בצילום זה בסדר? עזזתי. כן, מה מעניין לו. אני מודה בשם כולנו לדוקטור יעקב מעוז. שומעים טוב, לא צריך להקלצה. כן. יוזמה ברוכה, ואני רוצה באמת לאחל לו הצלחה. למרות הערכות, הפסימיות של נשיא המדינה זיכרונו לברכה, ואני לא יודע כמה הוא פסל, אלא מתוך הניסיון שלו, ואני יודע כמה הוא עמל קשה במפעל דומה לשימור הלדינו, שזה לא כל כך פשוט ולא מדובר במקום קטן אלא בשפה שהיא. אני לא רוצה חלילה להרפות את ידיו של יעקב עד רבה, לעודד אותו לפחות שיהיה משהו מבחינת השימור. גם אם לא נהפוך את כולם כרגע לדוברי ארמית, אבל לפחות נוכל לתרום לשימור ולתיעוד של השפה הזאת. אז באמת תודה רבה, וזו הזדמנות על השיח התרבותי הזה איתך. אני מתכבד להזמין עוד אחת יוצאת דופן, בעניין הזה, למרות שזה לא בדיוק התחום שלה, אבל אני מתכוון לגברת אורה לוט יעקובי, שהיא אומנית, הרפתקנית וסקרנית, לא פחות ולא יותר בעניין הזה. את עבודת המחקר שלה על הנש דידן היא עשתה כפרויקט פרטי מחוץ לאקדמיה, והשקיעה בזה 6 שנים, לא פחות ולא יותר, כדי לכתוב את הרומן ההיסטורי אלמוס. אלמוס, שהוא התבסס על דמותה של סבתא של חמותה. סיפור מרתק ומעניין. בעקבות הספר, כמובן, היא המשיכה לאסוף חומרים במשך 3 שנים נוספות. בעידודו, היא מספרת כאן שבעידודו, בעזרתו של אברהם חכמי, וכתבה גם את ספר ההיסטוריה של נש דידן. היום בתחום שונה לגמרי עבודה, אבל בוודאי בתחום עבודתה, היא דיקנית סטודנטים במכללת אורט בכפר סבא, ובכל זאת מוצאת זמן וערך בדבר החשוב הזה, לשמר ולשתף אותנו במחקר הסקרני שלך ולחשוף אותנו. אז היא באמת מסע לחקר נש דידן עם הגברת אורה יעקובי. בבקשה.